בוקר טוב לכולם, יום שלישי, 29 ביוני, השעה עכשיו 9 בבוקר, אנחנו נביטחון מצב הים ותחזית גלים. <ספר> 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 <mesma> אז חברים, אין לנו כל כך גלים היום, ים שהוא כמעט פלטה. מדוזות פה ושם, בעוצמה בינונית, עדיין לא שיא הנחיל. מחר, יום רביעי, הים טיפה עולה ויהיו לנו גלים של סביבות ה-20, 20 פלוס. ים טוב בעיקר למתחילים ומי שרוצה להשתעשע, לא ים טוב לשורטים. גם ביום חמישי גלים נמוכים מאוד של 10 עד 20 סנטימטרים ובימים שישי ושבת כמעט ללא גלים לקראת שבירת השרב שתגיע ביום ראשון ואז היה מתחיל לטפס ויהיו לנו אולי גלים יותר משמעותיים אבל זה עדיין רחוק, נמשיך לעקוב אחרי זה אני כמובן ממשיך לעדכן אתכם, אתם מוזמנים להירשם כמנויים לערוץ זהו חברים, שיהיה לכולם יום טוב